שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה והיא איך לדעת מה טווח התנועה המלא של השריר? בן אדם בהנחה שהוא מתאמן או מבצע איזו פעולה והוא רוצה לדעת מה טווח התנועה המלא של השריר. מה זה אומר טווח תנועה מלא? נגיד תסתכלו כאן, זה נקרא טווח תנועה מלא. לא ניתן להרחיק את האצבע הזאת מהאצבע הזאת יותר, טווח תנועה מלא. כאן אנחנו מתחילים את הטווח תנועה, מסיימים את הטווח תנועה, אוקיי? עכשיו, מה זה טווח תנועה חלקי? טווח תנועה חלקי זה אומר שאם זה המלא, מכאן לכאן, אז חלקי זה נגיד, זה נקרא חלקי. טווח תנועה מלא, טווח תנועה חלקי. ובהנחה שיש לך שריר בגוף, אתה רוצה לדעת מה טווח התנועה המלא שלו. מה המרחק המקסימלי שהשריר הזה יכול לזוז? איך אתה יכול לדעת? אז קודם כל רצוי שתבין על איזה שריר אתה מנסה להבין מה טווח התנועה שלו. תבין על איזה שריר אתה, איזה קבוצת שריר אתה מנסה לבדוק מה טווח התנועה שלה, או איזה שריר ספציפי אתה רוצה להבין מה טווח התנועה שלו. זה דבר ראשון. אחר כך אפשר להיכנס לויקיפדיה או לאינטרנט ולחפש איפה השריר הזה מתחיל ואיפה השריר הזה נגמר. לא בערך אלא בדיוק. יש נקודה בגוף שבה השריר הזה מתחיל, יש נקודה בגוף שבה השריר הזה נגמר, בדיוק, לא בערך, בדיוק. לקחו גוף של בן אדם, חתכו, וראו איפה השריר מתחיל, איפה השריר נגמר. אז תבין איפה השריר מתחיל, איפה השריר נגמר. בעיקרון, מה זה טווח התנועה של השריר? מהו טווח התנועה המלא של השריר? טווח התנועה המלא של השריר זה, אם הנקודה שבה הוא מתחיל ובה הוא נגמר, הם במרחק הכי גדול, שם השריר הכי מתוח. אם הנקודה שבה השריר מתחיל ושבה הוא נגמר הם הכי קרובות, שם השריר הכי מקובץ. זאת אומרת, טווח התנועה של השריר יהיה האפשרות למתוח ולהרחיק את שתי הנקודות שבהם השריר מחובר לגוף ולקרב את שתי הנקודות שבהם השריר מחובר לגוף. זה כל הסיפור. זאת אומרת שאם אתה מותח את השריר אבל ניתן להרחיק את שתי הנקודות שבהן השריר מחובר לגוף, ניתן להרחיק אותן יותר, אז אתה לא הגעת לטווח תנועה מלא. אם אתה מקרב את שתי הנקודות, אבל את שתי הנקודות שבהן השריר מחובר לגוף ניתן לקרב יותר, אז אתה לא בטווח תנועה מלא, כי ניתן לקבץ את השריר יותר. אז לכן, הכי אידיאלי זה לבדוק איפה השריר מחובר לגוף. להבין איפה בדיוק הוא מחובר. להגיד הוא מחובר בכתף זה טוב. להגיד מחובר בברך זה טוב, אבל זה לא בדיוק. איפה בכתף, באיזה חלק, בחלק הקדמי, בחלק האחורי, איפה בדיוק. להבין מה קורה בגוף. אחרי שמבינים איפה השריר מחובר לגוף, דבר נוסף שאפשר לעשות זה לעשות מתיחה מלאה וקיבוץ מלא. אחרי שהבנת איפה השריר הזה מחובר, עכשיו תנסה להגיע למתיחה מלאה, תמתח את השריר הזה למקסימום שאתה יכול, ו... תפעיל את המוח שלך כשאתה עושה את זה. זאת אומרת, תמתח אותו, אל תנסה לקרוא אותו, תמתח אותו, ותנסה לחשוב בהיגיון, האם לדעתך ניתן להרחיק את שתי הנקודות שבהן השריר מחובר יותר. לדוגמה, אולי אם תסובב את הכתף, הכתף תסובב אותה כלפי חוץ, או רוטציה פנימית, רוטציה חיצונית, אולי אם תרים את היד למעלה, תרים את היד למטה, תסובב את כף היד פנימה, החוצה, אולי משהו בשריר ימתח. תחשוב בהיגיון, לא המטרה לקרוע את הגוף, את השריר, המטרה לחשוב בהיגיון. עכשיו, אז אתה יכול למתוח את השריר עד הסוף, לקבץ אותו עד הסוף ולחשוב. גם כשאתה מקבץ אותו עד הסוף, נגיד אתה מקבץ עד הסוף את הבייספס, את היד הקדמית, אבל אולי אם תסובב טיפה את היד, במקום ככה, תעשה ככה, פתאום תרגיש את שריר היד הקדמית יותר מקובץ. לכן, צריך להפעיל את המוח, ולחשוב בהיגיון, להבין בדיוק מה קורה, ואפשר ללמוד את הדברים האלה. עכשיו, כל הניסיונות שבן אדם עושה להכיר את טווחי התנועה של השריר, הוא אמור לעשות אותם בלי משקל. זאת אומרת, אם אתה מתאמן, אתה לוקח משקל ואתה אומר בוא נמתח את השריר, זה לא טוב. תנסה את כל התנועות האלה לעשות בלי משקל. ולמה? כי משקל גם יכול לגרום לך נזק. אתה יכול להיכנס לטווח תנועה מסוים, במשקל עבודה מסוים שהוא יכול לדפוק לך את השריר, אבל יש סיבה אחרת. הסיבה היא שהמשקל הוא מגביל אותך. זאת אומרת, יכול להיות שאתה נגיד יכול לעשות סקווט בטווח תנועה מסוים,
עם משקל מסוים, אבל אם נוריד את המשקל, אתה פתאום תוכל לעשות טווח עבודה יותר גדול. אתה יכול לעשות כפיפת מרפקים עם משקל מסוים, אבל אם נוריד את המשקל, תעשה בלי משקל בכלל, אתה יכול לגלל טווח עבודה יותר גדול. בקיצור, את הטווחי עבודה, את הטווחי תנועה של השריר, בודקים בלי משקל. דבר נוסף שצריך לדעת, זה שיש שרירים שמחוברים לגוף בשני מפרקים, לא במפרק אחד, שני מפרקים, לא אחד, שני מפרקים. מה זה אומר פרקטית? זה אומר לדוגמה, נגיד שרירי היד הקדמית, אפשר למתוח אותם עד הסוף, לכווץ אותם עד הסוף, למתוח אותם עד הסוף, נכון? אז זהו שלא, זה לא נכון. כי חלק משרירי היד הקדמית מחוברים לכתף, ולכן כדי למתוח את שריר היד הקדמית עד הסוף, לא מספיק רק לעשות פשיטה במרפק, גם צריך לקחת את הכתף, את המרפק לאחור. אוקיי? כי כדי שהשריר שבכתף, שמחובר לכתף שימתח, זה נקרא שרירים דו-מפרקיים. אותו דבר מבחינת, אם רוצים לכווץ אותו עד הסוף, אם עושים ככה, היד הקדמית מכווצת עד הסוף, אבל זהו שלא, כי צריך להרים את המרפק מעל הראש, ואז לכווץ, כי זה שריר דו-מפרקי, הוא חוצה שני מפרקים, צריך לקצר אותו דרך שני המפרקים. אפשר להיכנס לאתר שלי, לכתוב שרירים דו-מפרקים ולראות מה מקבלים. שריר דו-מפרקי. אבל בעיקרון צריך לדעת, עוד פעם, בהנחה שאנחנו רוצים לדעת מה טווח התנועה של השריר, אנחנו צריכים לדעת האם זה שריר חד-מפרקי, שזה אומר שהוא עובר דרך מפרק אחד, ואז המפרק אחד מספיק כדי לקצר ולהאריך אותו, או דו-מפרקי, ואז צריך לשחק עם שני מפרקים כדי לקצר אותו או להאריך אותו. יש לנו שרירים כאלה, שריר התורמים הוא שריר כזה, יש לנו בתוך הארבע ראשי שריר אחד כזה, יש לנו באמסטרינג שרירים כאלה, יש לנו בירך הקדמי, יש לנו ביד קדמית, ויד אחורית יש לנו שרירים במפרקים. וצריך להכיר את זה ולדעת מה טווחי התנועה המלאים של השריר הדו-מפרקי. אתה רוצה להגיע למתיחה המלאה של הטרייספ, של עד אחורית, צריך לדעת איך עושים את זה נכון. לא רק להגיד, מתחתי אותו עד הסוף. זה לא נכון, לא מתחת אותו עד הסוף. יש לך עוד אפשרות למתוח אותו. אתה פשוט צריך להבין איפה השריר מחובר לגוף. וכמו שהסברתי, יש קבוצה של שרירים, ובתוך הקבוצה של השרירים יש שרירים. ויכול להיות שבתוך קבוצת השרירים יש שם כמה שרירים, וכל אחד מחובר במקום אחר לגוף. אז אתה צריך להבין מה אתה עושה. איפה המקום שבו כל השרירים בקבוצת השרירים יהיו מתוחים? איפה המקום שבו כל השרירים בקבוצת השרירים יהיו מקובצים? צריך להבין את זה, כדאי להבין את זה. אם אתה רוצה להגיע לקיבוץ מלא, למתיחה מלאה, תבין מה אתה עושה. בקיצור חברים, להשתמש בשכל, ושיהיה בהצלחה.